קדימה, כל מה שתבחר. בבקשה. הבעיה הראשונה, שגם כן זה חלק מהחיים שלנו, זה, כמו שאמרת, המשפחה שאחורה שלנו, של ההורים, שהרבה לא ידענו עליה. אחת הסיבות, לאבא שלי היו שני אחים, אליהו המבוגר, הוא ניסים הבן השני, וחיים הבן השלישי. האח השלישי במלחמת העולם הראשונה היה מגויס בצבא הבולגרי, והוא השתתף במלחמה, והוא נהרג במלחמה. אז ככה שבכלל לכן לא הכרנו אותו, ורק זה מה שידענו על הבן, על האח, על הדוד. והאח השני, אליהו, הוא עבר לגור לעיר הבירה, ושם הקים משפחה, ורק דרך מכתבים אבא היה מתקשר. אף פעם אז התחבורה והנסיעות הייתה בעיה. אף פעם אני לא זוכר שהמשפחה מסופיה הגיעה אלינו או שאנחנו נסענו אליהם. ככה שלא הכרנו אותם. רק הייתה לי הזדמנות בביתר בשנת 39, היה תמיד כל שנה היו מארגנים מחנה קיץ לגיבוש חברתי, אידיאולוגי, היה ספורט במחנה. אז באותה שנה אני הייתי בין הנרשמים למחנה, ונסעתי למחנה שהיה בסביבות סופיה. אז זאת הייתה הזדמנות הראשונה שלי להתאכסן ולהכיר, אבל ללא אליהו, ללא האח של אחי, שכבר הוא לא היה בחיים, אלא את אשתו, את בנו. אח של אביך. בבקשה? לא, אח של אביך, אתה מתכוון. לא. אח של אבי, אח כן. אח של אביך, זה שנהרג. לא, לא. אחד שנהרג, כן. נהרג. עכשיו כן. אני מדבר על האח השני. שחי, אוקיי. ההזדמנות לראות, לפגוש את המשפחה בסופיה, ואת הדוד שלי, אפשר לומר סלווטור, ושתי הבנות של, אני כבר לא יודע, אחיינים או דודים, ברטה ושרה, אשתו הייתה שמה אסטריה. הבעיה שאני מספר את זה, זה היות ואתה התעניינת גם על מחנות העבודה. סלווטור, הבן של דודי, בצעירותו הוא סבל מאוזן והוא נותח,
ושאני פגשתי אותו ונפגשתי איתו, ראיתי שמאחורי האוזן הייתה לו חור. זאת אומרת, תוצאה של הניתוח. ובגיוס של המחנות העבודה, הוא תמיד על סמך תעודות רפואיות של הניתוח באוזן, הוא תמיד השתחרר. בשנה אחת, האחרונה, אפשר לומר, דווקא התעקשו ולא שחררו אותו. הוא היה בחור גבוה, יפה ומוכשר, וחביף, חייכן, ולא הצליח להשתחרר. אבל עם היתרונות שקודם אמרתי, הוא היה חלשלוש. זאת אומרת, לא חזק גופנית. אז במחנה, בימים הראשונים, היות והוא לא היה חזק, אז כבר שמו לב עליו והתנחלו עליו. מצד הגוי, מצד הפיקוד שם של המחנה. באחד הימים שהטילו עליו עבודה קשה, והוא ביקש בדיקת רופא, לא מרגיש טוב, אז הקצין סתר לו על הפנים, זאת אומרת, וגם על האוזן, המקום הרגיש, המקום של הניתוח. התחילה דלקת, ואז הוא הובל לבית חולים, אבל הוא נפטר. בגלל אני, עד כמה שאני יודע את זה לא היות ואף אחד גם לא ידע פרטים מדויקים, אבל אני יודע שבגלל המכה שגרמה לדלקת, אז ואז הרפואה איך שהייתה, אז הוא נפטר. וזה חלק ממה שהמשפחה עברה ועוברת, וזה בזיכרון שלי. היות והבחור היה, אני מקדיש עליו קצת יותר זמן, היות והוא הכיר אותי, ראה אותי, שאני תלמיד טוב, והוא היה במצב כלכלי טוב. בעצם אחרי האבא הוא היה ראש המשפחה והוא פרנס את המשפחה. הוא היה סוכן בינלאומי. אז דברים שהיו נדירים בבולגריה. זאת אומרת, היה מתווך בין חברות ומצבו הכלכלי היה טוב. אז הוא רצה, אחרי שאני אגמור תיכון, שהוא יתמוך בי ואני אמשיך ללמוד בסופיה, בקולג' האמריקאי. אבל זה לא יצא לפועל וזה לא התגשם. הוא חיבב אותי מאוד וגם אני. היות ולמחנה ביתר, אני נסעתי שנה גם אחרי זה, גם התאכסנתי אצלם שבוע, ככה שהיחסים היו מאוד חמים, והזיכרון
עליהם הוא מאוד חם. אפשר לספר על השתלשלות המשפחה, אבל הזמן לא מאפשר לנו. הרשמתי לי פה. כן, במחנה ביתר, שהיה, אמרתי, קרוב לסופיה בדוספי, אז פגשתי הרבה ביתרים מכל הארץ. התחברתי איתם, הייתי בקשר איתם אחרי המחנה גם. היה במחנה, היה לי מדריך שלמה בני, שאיתו אפילו אחר כך נפגשנו בארץ והמשכנו להיפגש, היות והוא היה גם מנהל הסתדרות עובדים לאומית בחיפה, והיינו בקשר. בן אדם שגם בזיכרוני. אז המחנה השפיע עליי, עשה אותי בטרי יותר, איך שלא יהיה. פגשתי שם את נציף ביתר בסופיה, מרסל בקיש, גם אישיות בפני עצמה, שגם הוא היה עלה לארץ, והיה לו חברה להובלות בחיפה, שלא פעם הייתי נפגש איתו גם בארץ. אני נהייתי מדריך ביתר, זאת אומרת מדריך בסניף שלנו, במיוחד אני זוכר מהחניכים שלי בקבוצה שחינכתי, היה אחי יהושע, שהיה באותם הגילאים של ניסים בנאדו וז'אק לוי. הייתי המדריך שלהם. ויש לי זיכרונות נעימים מהשנים ההם. הייתה פעילות, הייתה חברות. וכמעט כל, חוץ מאחת, מכל הביתרים של הסניף עלו לארץ. וכמעט כולם התגייסו לאצל. אז איך זה קורה בפועל? ספר, בוא נחזור לעלייה לארץ. קח אותנו מהנקודה הזו. את המסע, רגע, את המסע על האונייה סיפרנו כבר? לא אונייה, לא סיפרנו. המסע היה שקיבלנו מברק שתוך שבוע להיות בסופיה ביום מסוים, תאריך מסוים, ושקבוצה בת 40, נוער מכל הארץ, נוסעת, יש אישורים ונוסעת לארץ. אז באותו, מהעיר שלנו, נסענו אני ומשה בן בסט. גם ביתרי. כן. אז נסענו עם רכבת לסופיה.
שמה נפגשנו כל הקבוצה. למחרת היום עלינו על רכבת עם מלווה, עם מדריך, ומסופיה נסענו כל מה שנקרא עם רכבת לקושטה. אבל ספר לי יעקב רק לפני זה על הפרידה מהמשפחה. כל הכבוד לך שיש לך שאלות מעניינות. ודווקא הפרידה, אני מתאר לי שהייתה עצובה. זאת אומרת, יש לך שאלות שמחזיר אותי לדברים שנשכחו מזיכרוני. הפרידה, אני השארתי את כל המשפחה ונוסע לבד לארץ. ואמא בוכה ואומרת, יעקב, מה תעשה? אתה לבד, הולך לארץ, מה תהיה? אמרתי לה, אמא, אני סבל יהיה בארץ, אבל אני אהיה מאושר שאני בארץ. את המילים האלה אני זוכר. כמובן, אבא שלי והאחים שמחו שאני נוסע, היות וגם הם בתוכניתם הייתה גם כן לעלות. אז ככה שידענו שזה לא פרידה לכל החיים, אלא שעוד ניפגש בארץ. עכשיו, העלייה היא לא לגלית. העלייה היא לגלית, אמרתי לך, עם סרטיפיקטים. אוקיי, אז אני לא זכרתי, אוקיי. עם סרטיפיקטים. ואנחנו באיזה חודש ב-44? באפריל. אפריל 44. כן, בשמיני לאפריל התחלנו לנסוע עם הרכבת לקושטה. בקושטה קיבלו אותנו אנשי הסוכנות, ביניהם שליח ביתר, ארי ז'בוטינסקי, בנו של ז'בוטינסקי. שוחחנו איתו, התעניין, שאל, הדריך אותנו לקראת מה אנחנו הולכים. יעקב, אני רוצה לשאול אותך שאלה. באפריל 44, שאתה עוזב את אירופה לטורקיה, אתה יודע מה קורה ביבשת מאחוריך? שאלת אותי קודם, ועכשיו גם אני עונה לך אותו דבר. לא ידענו. רק מהרי ז'בוטינסקי, כן, ושיצאנו את בולגריה, התחלנו לשמוע. לא ידעתם על השמדה. לא ידענו ולא שמענו. באפריל 44. נכון. נכון. אז הוא מספר לכם על המצב בעצם של היהודים בפולין, בגרמניה? לא, הוא לא מספר. תראה, לא נכנס בפרטים כמו שעכשיו חוקרים כל מקרה ומקרה. דיבר בכללי, כן? ודיבר גם על הארץ בכללי. לא היה אפשרות, היות בסך הכל היינו יום ולילה בקושטה, כן? היות והאנגלים בעצמם חקרו אותנו, היו מעוניינים. מה הם רצו לדעת? הם רצו לדעת מה שאותם זה היה מעניין, בקשר עם הגרמנים. מה אנחנו ראינו, מה אנחנו יודעים עליהם, אפילו כאילו, אבל זה היה אפס לעומת המודיעין שלהם שהיה צריך לדעת, שראינו את הטנקים או ראינו יחידות בעיר שלנו.
אז הם חקרו, כי הייתה יחידה רצינית מאוד, הרשת קראו לה, בין טורקיה לבולגריה, שעסקה בריגול נגד הגרמנים. זה מתקשר לי עם סיפור אחר שאני מכיר. אתה עכשיו אומר לי דבר שלא ידעתי. דרך היהודים, כן. אני לא עבדתי אז במודיעין. וככה זה היה. ביום מה יכולנו, היות והיו הרבה מפגשים, והרבה בירוקרטיה, רישומים, דאגה למיתן, לאוויר, ופה ושמה. וכמובן רצו גם להראות לנו קצת את קושטה, עשינו טיול בקושטה רגלי, וראינו את השפע לעומת החוסר מצרכים בבולגריה, שראינו את השפע ונתנו לנו ארוחה עם חצי עוף, אז בשבילנו זה היה ארוחת מלאכים. עכשיו, כל האירוח זה של הקהילה היהודית שם. של הסוכנות, אני חושב, או קהילה יהודית. אנחנו היינו הרי נערים. אנחנו לא חקרנו ולא שאלנו מי מארח אותנו של מי זה, מה זה. אנחנו פשוט היינו מודרכים והלכנו אחרי ההוראות. ותגיד, ברמה הזאת של בין האומות, בין הבולגרים, אתה יהודי, אבל בין הבולגרים לבין הטורקים זה איבה רצינית. אתה גם מרגיש שאתה קצת מבקר כבולגרי בארץ אויב? לא היה לנו מגע, היינו קבוצה מסביבנו תמיד מהקהילה היהודית אולי היו, מטעם הסוכנות, אנשים עם תפקידים. ככה שלא באנו במגע עם הטורקים ולא הרגשנו את העוינות, היות וגם אמרתי לך, בסך הכל, לא זוכר, יום וחצי הייתם שם. הגענו בבוקר, היינו את היום, לנו, ולמחרת בבוקר כבר היינו ברכבת. לאן? זאת אומרת, מקושטה דרך טורקיה, עדיין טורקיה האסייתית, כן? שהיא די גדולה, ועד לסוריה. סוריה, אני זוכר, ושוב רק את הבדיקות של המכס, והלאה, ללא הפסקה, הרכבת הגיעה עד ללבנון, לביירות. אתה גם פעם ראשונה רואה מדינות ערביות. נכון, אבל לא ראינו הרבה. אנחנו היינו כל הזמן ברכבת. ראינו אמנם את הכפרים ואת הנופים, אבל חוץ מביירות, ששם הפסקנו עם הרכבת, ואולי קצת הלכנו ברחובות, והיינו צריכים לעבור אולי לנו בביירות, כן? והיינו צריכים להמשיך את הדרך לארץ עם אוטובוסים. אוטובוסים, אני אומר, אני חושב שאולי עם אוטובוס אחד, היות בקבוצה של 40 בחורים, אז היא מסתדרת כבר עם אוטובוס אחד. הזיכרון לא עד כדי כך כבר לחשוב וכמה אוטובוסים. אז מביירות אנחנו נוסעים ונוסעים, ומגיעים לראש הנקרה. עכשיו אני יודע שזה ראש הנקרה, הגבול של ארץ ישראל המנדטורית. היות והתחלנו לראות שלטים בעברית, ואז הבנו שאנחנו עוברים את הגבול לארץ. והשמחה הייתה גדולה, התחלנו לשיר, שירים בעברית, כמובן, שירים
היו הרבה ביתרים בקבוצה, ביתרים מערים אחרות, ושרנו שירי ביתר. היה התרוממות רוח. אני אפילו זוכר את הדרך ממש מראש הנקרה שעברנו דרך אקו, עברנו אותה, וראינו עיר ערבית, והמשכנו, הגענו לחיפה, למקום הקליטה של הסוכנות העברית בחיפה, בבת גלים, ושם התחילה הקליטה שלנו בארץ. בעצם העלייה, הקבוצה שלנו הייתה צריכה להיות כולה להמשיך לבן שמן. בן שמן או בית בת בן שמן. בית שמן. בן שמן, אתה אומר נכון. בן שמן. היות והיינו כאילו נערים, צעירים, שממשיכים, עליית נוער זה היה נקרא. להמשיך לימודים בבן שמן. אבל מה? הרי מאז שנרשמתי לעלייה, לעליית הנוער ב-39 ועד 44, מנער אני נהפכתי כבר למבוגר. ואז 9 מהקבוצה שהיו באותו גיל שלי, אז נפסלנו מלהיות ולהמשיך לבן שמן. אתם בן 19, אתה יליד 25, נכון? כן, אני בן 19. אז, אוקיי, אז לאן לוקחים אותך? אז מה אז זהו, אתם? עכשיו, נשארנו בבת גלים. ובבת גלים ביקר בחור בולגרי, שהיה מהגרעין הבולגרי בקיבוץ גניגר. היות והוא שמע שיש בולגרים, כן, בבת גלים, והתחיל להסביר ולדבר ולשכנע אותנו לבוא ולהצטרף אליהם, לקיבוץ ולגרעין. אני, מתוך הידע שלי על הקיבוץ, היינו הרי יריבים אידיאולוגיים לקיבוץ, אז לא הסכמתי ולא רציתי. יתר החברים השתכנעו ונסו איתו. הוא סידר להם את כל הסידורים, ואני נשארתי לבד בבת גלים. אבל הבחור לא עזב אותי. יום יום היה מבקר אותי ומדבר איתי, משכנע אותי לבוא להצטרף לחברים. עד שיום שישי אחד, איך שזוכרים את הדברים שקרו לפני 70 שנה? יום שישי אחד הוא אומר, יעקב, אתה יודע מה, אתה לא רוצה לבוא לקיבוץ, אל תבוא. אבל בוא, בערב, יש חתונה. חתונה של בת הקיבוץ הראשונה שמתחתנת עם בחור מכפר רופין. בוא לחתונה. תהנה ותראה את החברים שלך ותחליט ותהיה אורח. אל תבוא איתנו. תבוא, תהיה אורח שלנו. טוב, אמרתי, זה לא יכול להזיק. נסעתי איתו.
ובאמת הייתה החתונה הראשונה שראיתי והשתתפתי בארץ, חתונה בקיבוץ, והיות והייתה החתונה הראשונה בקיבוץ, היה בתנאים של הזמנים ההם, ובעיניי, הייתה חתונה שנחרטה בזיכרוני. היינו צעירים, רקדנו. קודם כל, טקס החתונה, כן? היה יפה בעיניי, והיה בדשא, לפני חדר התרבות או חדר האוכל, לא זוכר בדיוק. שולחנות עם מפות לבנות, עם כיבוד, ומה שחשוב זה הריקודים. ואני, למרות שאז לא ידעתי פולקה וקרקוביה, אבל כבר מההתחלה תפסתי את הצדדים, ובאותו ערב בחתונה רקדתי פולקה בקרקוביה, כאילו נולדתי עם זה. והיו בחורות מגרעינים אחרים בגניאר, והיה מאוד נחמד. חבל שאני לא שוכח, שאני שכחתי את השם של הבחור שהביא אותי לגניגר, שהיה מדריך של הקבוצה של הגרעין. אבל אז הוא בא בהצעה למחרת היום, הוא אומר, אתה יודע מה, תהיה שבוע אורח. תטייל, תכיר את הקיבוץ. כנראה הוא ידע איך לגשת לבן אדם ולהשפיע עליו. אז קיבלתי את הצעתו. אבל למחרת היום כל החברים שלי שבאו איתי, כן, עם הקבוצה בעלייה, הם היו כבר ותיקים, אפשר לומר, והיו בסידור העבודה והלכו בבוקר לעבודה, ואני לבד, מסתובב, כולם עובדים, אין לי מה לעשות. אז אני ניגשתי, כנראה ידעתי למי למה, ואז אמרתי לך שבאתי עם ידע בעברית. הרגשתי מהיום הראשון כאילו נולדתי בארץ ולא כעולה חדש. בגלל השפה אולי ובגלל כל החינוך לשאיפה להיות בארץ ולעלות לארץ. אז ביקשתי גם אני ללכת להצטרף לחברים בעבודה. אז הצטרפתי אליהם, והשבוע אירוח בקיבוץ היה להמיס את הזבל מהרפתות ולפזר אותו בשדות. ואני נהניתי מאוד מהעבודה הזו. ואחרי זה בא המדריך ושאל אותי אם אני רוצה להישאר, הוא ראה שאני כאילו משתלף ומתאקלם בקיבוץ. אני באמת ראיתי ש חיי חברה יפים וטובים. אז אמרתי, מה יש לי לעשות בבת גלים? אז נשאר בקיבוץ. אז
התכתבנו עם ההורים, וככה נודע לי שאחרי 3 חודשים התאפשר לשני האחים שלי שגם הם עולים לארץ. אז אני, וזה כעבור 3 חודשים, עשיתי חשבון שאם אני כבר 3 חודשים בארץ, אני צריך להכין ולקבל אותם, להכין עבורם קבלת פנים, קרקע להתחלה שלהם. אז הסברתי בקיבוץ מה המצב, שאני חייב לעזוב, ועזבתי. עזבתי לחיפה. בחיפה היה לי חבר שעלה לארץ עם משפחתו לפניי. ואז הוא היה הכתובת היחידה שלי. הם גרו ברחוב סטנטון בחיפה. ניגשתי אליו, יכולתי ללון אצלו לילה. ולמחרת היום אני ניגשתי איתו. יעקב, אני ברשותך רוצה, אם אתה יכול להתקדם קצת יותר מהר, ביותר, פחות הפרטים של היום-יום, הסיפור היותר הגדול של ההגעה שלך לארץ, עכשיו עוד מעט אתה מצטרף לאצל, פחות הפרטים של היום-יום, זה ייקח לנו הרבה זמן להגיע, אנחנו... נכון, לכן אני שאלתי אותך אם אתה רוצה בפרטי פרטים לא, אבל זה יותר מדי, הלכתי לפה, דיברתי עם הלא, דיברתי עם הלא, קצת יותר... זכותך. כן. כן. מתי מתחיל כל העניין עם האצל? אז הבעיה, התחלתי לעבוד בבלוקים, עבודת יצירת בלוקים. איפה? כן? בחיפה? בחיפה, במפרץ חיפה. איפה שחבר שלי עבד. אח שלי הלך לקיבוץ מזרע, גם כן, לא זוכר שם, הרי כולם נלחמו על כל נער, אז הוא היה מתאים להם, ובשבילנו היה מתאים בינתיים שהוא ילך. כמוני עברתי הכשרה של 3 חודשים, לראות, להכיר את הארץ, ובאמת אחרי זה, שמעתי ממנו שזה נתן לו הרבה. והאח הגדול חיפש, הוא היה בבת גלים כעולה, כן? וחיפש עבודה. אז הוא מצא עבודה בזן לקול, בית חרושת לשימורים. וככה עברו הימים, כן, ההורים עלו לפני קום המדינה גם, אחרי שנה או משהו, אז התבשרנו שגם ההורים מגיעים. אז להורים נתנו... רגע, זה אחרי שנה בארץ, אבל מה קורה עם הקשר עם קבוצת ביתר? יש בארץ, בגין הכריז על מרד, יש מאבק, מה קורה עם זה? מתי אתה מצטרף לעניינים? ב...
בדיוק, היו אנשים ביתרים שכבר היו באצל, וביתרים מהעיר שלנו. היה אחד, חיים רודריג, שהוא היה כבר באצל, והוא התחיל לגייס, להסתובב בין הביתרים. חיים רודריג. כן. אוקיי. ואני חושב שבסביבות אוקטובר 44, אחרי מגע איתו, לא ממושכת כמובן, לא היה צריך שכנוע, אז אני נכנסתי לקבלת להתקבל באצל, והיה לי קבלת פנים, כמו שכתבו, בחדר חשוך, לא רואים את האנשים, עם תנ"ך ואקדח ולהישבע. אז נהייתי איש אצל. וקיבלת כינוי? את הכינוי מקבלים ולא מקבלים, אלא כל אחד בוחר לו את הכינוי. אני, והכינוי זה לא צריך להיות תקף, ולא לכל אחד היה חייב להיות כינוי. אני, אחרי שקראתי את הספר של נילי, התרשמתי מאוד מהאישיות של פיינברג, אבשלום פיינברג. ואז בחרתי לי את שם הכינוי אבשלום. אני לא זוכר, כן, הייתי שייך לקבוצה של הקריות. היה לנו מפקד, היינו 4-5 בקבוצה, התחלנו להכיר כלי נשק קלים, קלים זאת אומרת אקדחים, התחלנו בהכרת החומר נפץ, פצצים ורימונים. מתי פעם ראשונה מבקשים מכם לעשות משהו, איזושהי פעולה, אפילו קרוזים או משהו? זהו. אני סופחתי למחלקת החוק, חיל הקרב. היה, אתה מדבר על קרוזים, היה מחלקה שהייתה עוסקת בזה, בקרוזים, בהדבקת הקרוזים והפצתם. הפעולה שלנו, שלי, ראשונה הייתה, בינתיים הכרתי אנשי בולגרים של האצל בחיפה ובקריות, והפעולה שלנו, שלי, הייתה נגד קצין המשטרה, קפרטה, אז. הוא היה גר בהר הכרמל, וכל יום היה יורד למטה העיר למשרדים שלו. והמפקדה הוציאה עליו פסק דין מוות בגלל יחסו למחתרת ולסירים. אז
מה היה התפקיד של החוליה שלכם בפעולה הנגדו? התפקיד היה לחסל אותו. אוקיי. זה היה בשיתוף פעולה עם הלכי. זה היה בשיתוף פעולה עם הלכי. ערב אחד, לא ערב אחד, סליחה, יום אחד בבוקר, מוקדם, התאספנו בחדר של שרה רוזנברג, לעתיד אשתו של איתן ליבני, ואז פעם ראשונה שראיתי והכרתי את איתן ליבני, הוא הסביר לנו את הפעולה, וחילק לכל אחד ואחד את התפקידים. אז היינו צריכים תקף להתארגן, לצאת, שבשעה מסוימת, שהוא יוצא מהבית ויורד, לעקוב אחרי האוטו, הייתה בחורה, לילי רומנו, בולגריה גם, שלפני זה כבר תודרכה וימים לפני זה עקבה אחרי הבית שלו והנועלים שלו, אז היא עמדה בסיבוב של שדרות אום או שדרות הציונות עכשיו, מה שנקרא, ברגע שהיא ראתה את האוטו יורד, ואני עמדתי אחרי הסיבוב. ברגע שהיא סימנה לי, ואני סימנתי למשה לוי שהיה במסעית, שהיה צריך לחסום את הכביש, את הדרך לאוטו. וככה זה נעשה. היו אנשים מפוזרים לאורך הדרך, שמטרתם לירות בו, וגם לעצור אותו עם מטעני חומרי נפץ. הפעולה התחילה, סימן ניתן, משה לוי חסם את הכביש, האוטו, ראינו אותו בעיניים, אבל כנראה הנהג של קפרטה הרגיש שפה משהו לא בסדר, והוא עקף, הצליח לעקוף. כנראה החסימה לא הייתה מלאה, או אולי יצא מהכביש, עקף את המסעית והתחיל בורח. התחילו יריות אחריו וזריקות רימונים, אבל הפעולה נכשלה ולא הצליחה. כמובן כל המשתתפים עם גמר תפקידם, כל אחד התפזר והלך לדרכו. אחרי הפעולה הזו אני חושב שהציעו לי והייתי מועמד לקורס מפקדים באצ"ל. הקורס התקיים בהר הכרמל. מפקד הקורס היה פנחס בן חורין, סגן מפקד המחוז. בקורס היינו 4-5 חבר'ה. אני וצביה בן חורין עכשיו, שמה לפני הנישואים, היא התחתנה עם פנחס אחרי הכל.
שם משפחתה הקודם, ויינטרופ. היות ועם אחיה, דוד ויינטרופ, ישבתי בלטרון, אז צביה ויינטרופ, או צביה בן חורין, שאול, רבינוביץ', שאחר כך החליף את שמו לרזיאל, והיה מנכ״ל הרכבת עם קום המדינה ובזמן שלטון הליכוד. יעקב, יש לי שאלה על התקופה הזאת. שלמה גונן. כן. בחור מוכשר שהגיע לדרגה בצבא אחר כך, והיה מנהל הטכניון. אני ומשה בן בסטו. 4-5 יש לי רגע שאלה על התקופה הזאת בחיפה. חיפה נקראת חיפה האדומה. ואתם אנשי עצם, וזו תקופת הסזון, 1945. מה היה פה בעניינים האלה? מה, איזה אירועים שאתה זוכר? בקריות היה שקט. היו לפעמים, ואני יחד עם אנשים מהקבוצה שלי, זאת אומרת, אחרי גמר קורס המפקדים, נהייתי מפקד ומדריך של כיתה, ואחר כך נתנו לי עוד כיתה של שתי כיתות. עם גמר הקורס הוא הענקה לי דרגת של סגן, וחלק מהעבודה שלנו בקריות של הקבוצה שלי היה לשמור, להגן על המדביקי קרוזים בקריות. ולא פעם היינו בעימות עם אנשים שרטבו אחרי המדביקים, או התנכלו להם, או שהורידו את הקרוזים. זה היה מה ש... וזה לא רק... זה היה לפני הסזון, זה היה אחרי הסזון, בזמן הסזון. את זה בקריות לא הרגשנו הרבה. אתה אומר הקריות, אתה גרת בקריות או בעיר? לא, אני גרתי כל הזמן בקריות. באיזה קריה אז גרת? בהתחלה, שעבדתי בבלוקים, עבדתי באגודר, בית חרושת לבלוקים, בדיוק בהצטלבות של כפר עטה. לכבר עטה. עכשיו המקום לא קיים, זה שונה. ובמבנה של הבית חרושת היה חדר לשומר של הבית חרושת. אז הבעל הבית הציע לי גם ללון במקום, היות והוא התעניין על מצבי וידע שאני עולה חדש. אז כמה חודשים לנתי בחדר. אחרי שהרווחתי כסף והרווחתי טוב, בזמן שאחי בזן לכל הרוויח 30 אגורות ליום, אני הייתי מרוויח לירה, ואחר כך שהתחלתי בקבלנות הייתי מרוויח 4 לירות ליום. בין החבר'ה כולם ידעו שאני הבן אדם העשיר.
היות וארבע לעומת 30 אגורות, אז יכולתי להשכיר חדר בקריית מוצקין. זה עוד לפני שההורים באו. היינו שלושה בחדר, כדי להקל על התשלום השכירות, עם דוד אלעזר, אחיו של יעקב אלעזר, וסנטו קפון, לעתיד עורך דין סנטו קפון. שלושתנו, דוד אלעזר בעצמו היה גם כן איש אצל, וידענו אחד את השני, וסנטו קפון לא, והיינו צריכים להיזהר ממנו. אני עוד רגע לעשות הפסקה, אני צריך רגע שירותי. כן. איך אתה עם ארץ? המשקפיים. כן, שזה לא יעשה. התרגלנו לראות אותך בלי. יעקב, אני רוצה שעוד קצת נתקדם בזמן, עם סוף מלחמת העולם השנייה, תכף גם תספר על ההורים שהגיעו, ואז, אני לא יודע איך זה מתבטא פה, אם אתה נשאר בחיפה, מתחילות פעולות שהן חלק מתנועת המרי. איזה פעולות אתה זוכר שנחרטו בך? לא, פעולות שלי. אני... מה שאני יודע... מה שהשתתפת, כן. מה שהשתתפתי, זה אחרי הפעולה של קפרטה. כן. וזה היה ב... ‫15 לפברואר 45, אז שוב, כמו שהיה אז נהוג באצל, ‫באים ואומרים לי, ‫יש פעולה, אתה צריך להיות ‫במקום מסוים. ‫אז נפגשנו שם עם חיים וייסביש, או שפיר, אחרי זה הוא שינה את שמו, בחור שהכרתי בקריות, איש אצל שהיה מפקד אצל של כיתות אחרות. בעצם היינו, אנחנו היינו מפקדים של אנשי אצל, ואני איתו ועוד חבר'ה אחרים, תמיד 3-4 היינו בכיתה, היינו בכיתה תחת מפקד אחר. אז עם חיים וייסביש היינו בני זוג לפעולות, אפשר לומר. ואז קיבלנו תדריך, ושהולכים לפוצץ את ה... תחנת האיתות של הרכבת בגשר פס. כן. הפעולה התבצעה בצורה הזו שהגענו עד למקום עם טנדר, עם פח חומר נפץ, פח של נפט כזה שמכיל... זה 10 יותר קילו חומר נפץ, עם מנגנון הצתה. ירדנו מהטנדר, עברנו את הפסים, עלינו לחדר של האיתות, היה שם האתת, אם אפשר להגיד כך, הבן אדם שהפעיל את המקום, איימנו עליו באקדח, שיעמוד בשקט, שמנו את הפח בין המנופים של המקום, ‫הדלקנו את הפתיל שהיה צריך
להתפוצץ, לפוצץ את החומר אחרי שתי דקות, וסחבנו איתנו את הערבי, כן? ואמרנו לו להתרחק, שזה מתפוצץ. והאוטו חיכה לנו, כל זה לקח שתי דקות, עלינו על לטנדר והסתלקנו. אחרי שתי דקות שמענו התפוצצות, ואז למחרת היום קראנו בעיתונים שהתחנה פוצצה וקצת התנועה של הרכבות השתבשה. תמיד המטרה של האצ"ל הייתה לפגוע את התנועה של הרכבות, היות והאנגלים השתמשו הרבה עם העברה גם אנשים וגם חומר מלחמתי ממקום למקום דרך על ידי הרכבת. הפעולה השלישית שבה השתתפתי יחד עם חיים וייספיש, עוד פעם, הייתה ב-25 לפברואר, גשר פז היה ב-8 לספטמבר 45. הפעולה השלישית הייתה שדה התעופה בקסטינה, ב-25 לפברואר 46. זה חלק מתנועת המרי. כן. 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 ספר לי על הפעולה הזאת, מה אתה זוכר? עליה יש מה לספר, היות והייתה אחת הפעולות הגדולות עד אז בארץ של האצ"ל. ביום מסוים, זאת אומרת, יום באותו היום קיבלנו הוראה להיות בגן מאיר בתל אביב עם סיסמה מסוימת ועם להחזיק עיתון המשקיף כדי לזהות אותנו מי שיבוא. אני וחיים וייספיש. אז היינו בגן מאיר במוקדם בבוקר. ניגש אלינו בן אדם, זיהה אותנו, ולקח אותנו לשכונת התקווה, לחצר גדולה. היו שם אנשים, התאספנו שם מעל ה-40 איש, והיה ממש חצר גדולה עם לוח כמו לבית ספר, לוח שחור. אז עלה איתן לבני לתת הסבר על הפעולה. והסביר שהיה מעקף, לפי המעקף, והמיקום ידוע, למפקד הפעולה התמנה עמיחי פגלין, ושדה התעופה צבאי חונים על החנייה, לא על מסלולים, אלא על החנייה, 12 מטוסים, 4 מנועים, מפציצים, קונסטליישן, שאותם צריך להיכנס למחנה, והקבוצה של 40 איש התחלקה המטוסים היו ב-4 שורות, 4 שורות
שלושה מטוסים בכל שורה. אז התחלקו לארבע קבוצות, כל קבוצה לוקחת שורה, כל קבוצה מצוידת עם חבילה של חומר נפץ, צצה של קילו חומר נפץ עם פתיל השעיה, ושתי קבוצות עם מכונות יריעה, ברנים, היו צריכים, אם פה זה המגרש. תראי לי פה על הדף ככה, בערך. אתה רוצה. לא, אבל לא נורא, תעשה בערך עם הידיים. חשוב לי הסיפור האישי שלך, את הפעולה רשומה. ומקום המגורים של החיילים כן. נוטרל על ידי שני, פה היה מקום המגורים, ואז ברן אחד יורה לא על הצריפים, אלא יורה אש. כדי שהם לא יוכלו לצאת מהצריפים, אחד ימינה ואחד שמאלה, זאת אומרת, נטרלו אותם, אני מדבר כאילו אנחנו כבר בפעולה. זה היה ההסבר על הפעולה. וקבוצה, כיתה של עזרה ראשונה, יחד עם יואל פג... עמיחי פגלי. לא עמיחי פגלי, אלא יואל קמחי. יואל קמחי, שאחר כך היינו בעבודות משותפות והכרנו, היה חצוצרן, עם חצוצרה שהיה צריך לתת את הנסיגה, היות בהתפוצצויות והרעש, הסימן, כולם היו צריכים לשמוע את סימן הנסיגה. הוא, יחד עם הקבוצה של העזרה הראשונה, מול העמדה של השער, משם יצאנו ועלינו לשתי מכוניות. אחת עם חבילות קש, שמתחת החבילות היה הנשק. בשנייה עלו, כולנו היינו לבושים כאילו כמו אנשי קיבוץ. בשנייה קבוצה, חצי השני לבושים כערבים, ונסענו משכונת התקווה עד לגן יבנה. בגן יבנה, ובינתיים זה פברואר, יורד גשם דק כזה. לא חזק, אבל תמיד מטפטף. בגן יבנה ירדנו, פירקנו את הנשק, את ה... כל קבוצה הייתה צריכה לשאת... זה עושה רעש, עושים את זה פצע, זה הרעש של אני. סליחה, כן. כל קבוצה הייתה צריכה לשאת סולם מתקפל של 4 מטר. הסבירו לנו שכדי להגיע ולהניח את מטען חומר הנפץ במנוע המטוס, שהוא גבוה, אז צריך
סולם, צריך גובה של 4 מטר לפתוח אותו, להעמיד אותו על המטוס, לטפס עליו, לשים את החבילה בתוך המנוע ולהדליק את הפתיל ההצתה. מגן יבנה התחלקנו, הקבוצות היו מחולקות וידועות עוד בשכונת התקווה. אני זוכר את שם המפקד של הקבוצה שלנו, כל קבוצה 4 איש. אמרנו, משה, אנחנו היינו אחד הקבוצות, וכל קבוצה ידעה את השורה שלו כדי לא להתבלבל. וכל קבוצה נשא את הסולם, והעזרה הראשונה את האלונקה. הלכנו מגן יבנה עד לכפר קסטינה. בין הכפר לשדה התעופה עובר ואדי, שבגלל הגשמים היה מלא מים. חצינו אותו, ובינתיים הכלבים של הכפר נפחו, וממש עברנו, לא זוכר אם זה בצדי הכפר או זה, אני זוכר שכמה ערבים צפו בנו, ראו אותנו, אבל היינו חמושים עם רובים, עם מכונות ירייה, אז ראו שהולך לקרות משהו רציני. כשעברנו את הוואדי, כמה מטרים אחרי זה היה הגדר. שכבנו על יד הגדר, היות וכל זמן מסוים קומנדקר של הצבא היה בודק את הגדר. אחרי שהבדיקה עברה, אז אלה שהתמנו לפעולה הזו, היו צריכים, מי שהיה צריך את תפקידו היה לחתוך את הגדר. הגדר נחתך, עברנו את הגדר, נכנסנו למחנה, כל אחד לקח את העמדה שלו, וברגע שהתחילו היריות על המקום המגורים של החיילים, זה היה האות להתחלת הפעולה. היינו מטרים מהמטוסים, רצנו כל אחד לשורה שלו, העמדנו את הסולם במטוס הראשון, עליתי לסולם, כל אחד היה לו תפקיד, תפקידי היה לעלות ולהניח את החומר ולהדליק את הפתיל, ירדנו, קיפלנו את המטוס, ניגשנו למטוס השני, אותה פעולה, אבל במתח, בריצה, איך שלא היה, כבר הסולם לא היה מי שיסחוף, נשכח, לא היה סולם, אבל המטוס השלישי בשורה חייב היה גם להשמיד. אז מפקד הכיתה לקח את החבילה
והסתכן, לקח ושמח על הכישרון שלו כנראה, והדליק, ועם פתיל בוער, זרק את החבילה בין בכנף, וזה הצליח. הפיצוצים קורים תוך כדי זה שאתם עוד שם? הפיצוצים, אני לא יודע מה המרחק היה בין מטוס למטוס, הרי בזמן כן. קרב, כמו שאומרים, לא זוכרים פרטים, אלא רק את המטרה. אני, אולי מתי שהיינו במטוס השלישי, היה הפיצוץ של המטוס הראשון, היות ולא הרגשנו עדף, אמנם ראינו להבות. אבל לא התחילה הזכה בזה, לא תפסו אתכם, לא... על הזכה לא שמענו, היריות והיריות היו כל כך רבות... על ש... המגורים. בבקשה? על המגורים. ש... על המגורים. שלא לא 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 שמענו זעקות, אני לא התרכזתי על הזעקות או משהו. כנראה שכולם בזמן היריות, גם זה שצריך היה לתת את הזעקה, אז הוא לא מילא את תפקידו, אז לא הייתה הזעקה. אולי זאת השערה שלי. אז אחרי שכל הקבוצות מילאו את תפקידם במלואם, ועשינו את הדרך הזו, והמטוסים, והתרכזנו במקום הכניסה לאיפה שהיינו, איפה שנכנסנו לשדה התעופה, כמובן שהייתה גם לאלה שאיחרו גם נשמע את החצוצרה. בכדי גם שישמע על ידי אלה שירו על מגורי החיילים, על כולם, גם על הקבוצה של עזרה ראשונה שהייתה ממוקמת מול השער. וכנראה הם קיבלו תדרוך קודם, אותה קבוצה של עזרה ראשונה, שלא הייתה רק עזרה ראשונה, אלא היה ביניהם גם עוד, גם חבלנים. פיצצה את המאגר הדלק של המטוסים, והפיצוץ של המטוסים גרם למטוסים בעצמם לבור, כנראה היו מתודלקים עם דלק. היה אור גדול, להבות גבוהות, ואחרי ש... המפקד בדק שכולם ישנם, אז התחילה הנסיגה. הכל עבד בשלום או בשמחה. אתה שאלת אולי על פיצויים, פצועים או... לא היו פצועים. מרוב שמחה, אנשי העזרה הראשונה זנחו את האלונקה. למה להם לסחוב דבר שכבר אין בו צורך? אז עברנו את הכפר והתחלנו דרך הפרדיסים. לסגת. פתאום נשמע יריה. יריה אחת בודדה. ובחור מבין הקבוצה, היינו כל הקבוצה ביחד.
נפצע, נפצע במפשעה, בעורק ראשי. הבחורות של עזרה ראשונה, אחת אחות מקופת חולים לאומית של נתניה, והשנייה ציפי פרל, לעתיד אשתו של עמיחי פגלין, התחילו לטפל בפצוע, לעצור את הדימום. הוא נפגע מכדור של נפלט? לא, הייתה יריעה מתוך הפרדיסים. אוקיי. אז מפקד הפעולה נתן הוראה לירות ולזרוק רימונים למקום, לכיוון מקום הירי. מי היה מפקד, אתה זוכר? מי היה מפקד של כל הקבוצה שלכם, של כל הפעולה? עמיחי פגלין. עמיחי, אוקיי. כן. אז הייתה יריעה אחת, כנראה היות והושתג מקור הירי. אחרי זה, למחרת היום היה כתוב בעיתון שנמצאה גם גופה של גפיר בין הפרדיסים. כנראה הגפיר okay. רצה למלא את תפקידו, אחרי שראה את הלהבות הגבוהות והפיצוצים, וראה את הקבוצה, אז הבין אולי מי אנחנו, מה אנחנו, אז רצה להיות גיבור אולי, אז ירה, אבל שילם בחייו. אבל בחייו שילם לצערנו גם אחר כך מתוך קריאה בספרים נודע לי את שמו, היות ולא ידעתי את שמם של אף אחד מהמשתתפים בפעולה, כן. חוץ מחיים וייספיש וגדעון פגלין ומשה, שזה שם הכינוי של מפקד הכיתה שלי. נג'ים עזרא אג'מי, שכינויו יונתן. כן. אני רוצה שנעשה הפסקה רגע. כן, ונעשה קפה. ולאלה שיודעים להשתמש בהם ויש להם את הכישרון גם לתת להם ביטוי. רק שנייה, אני כאן משאיר אותי. בבקשה. איך מסתיים את הפעולה סופית? התחלנו לסחוב את הפצוע על ידי אלונקה מאולתרת, וזה עיכב את כל הקבוצה. בינתיים האנגלים התחילו להוציא רכבים ולחסום את הכבישים שמולנו ראינו. פתח לי את החלון, זה הרעש של הרופר? שנייה, הרעש של ה... בסדר? אני לא שומע אותו. אוקיי. שהיה כביש הנסיגה. כן. זה חריצון קטן האוויר. כן. אז גידי החליט שנשארת קבוצה עם הפצוע ולחפש דרכים איך להגיע לאיזה יישוב ולתת לו עזרה, כדי לא, וכל הקבוצה, היתר, הזדרזו לעבור את המחסום ולא להתעכב, וכך היה. ואז הוא הצביע על אתה, אתה ואתה ואתה, כולל שתי ה... לא, סליחה, רק אחת ה...
עזרה הראשונה, ציפי פרל, נשארים עם הפצוע. מפקד הקבוצה הוא פפיטס, זה מה שאנחנו יודעים, והוא הצביע גם עליי, אתה ואתה, זאת אומרת פפיטס, ציפי פרל ועוד שלושה, כולל אני. ועם הדרכה מה לעשות, והם התרחקו מאיתנו ועברו, עזבו את המקום. אנחנו, זאת אומרת, האחות ניסתה לטפל בפצוע, מפקד הכיתה יחד עם עוד אחד ניגש עד לגן שמואל, היה, הוא ידע כנראה את האזור, איזה קיבוץ לבקש עזרה, למרות המרי העברי, לא הסכימו, לא רצו לתת לו עזרה, לבוא אנשים, לקחת את הפצוע. השם חזרו, אז גם ציפי מסרה שגם הפצוע נפטר. אז לא הייתה לנו ברירה, אלא גם להשאיר את הפצוע במקום ולנסות בכוחות עצמנו לעבור את המחסומים של הצבא הבריטי ולחזור למקום המפגש. אז פיפיטס החליט שאנחנו מתקרבים לכביש ובוחנים, בוחרים את המקום האפל בין שני, היות ונעמדו משוריינים כל 100 מטר, בין כל מקום האפל בין שני משוריינים, ראשון הוא עובר, אחר כך ציפי, אחר כך שני האחרים ואחרון אני. ומעבר לכביש אנחנו נפגשים וממשיכים ביחד. וככה זה היה, התקרבנו לכביש, מפקד הכיתה עובר, ציפי עוברת, שני האחרים עוברים, ואני גם כן זוחל על הכביש, עובר את הכביש, בתעלה מעבר לכביש, כנראה נגעתי באיזה פחית שתייה, היה איזשהו רשרוש רעש, אז האנגלים היו במתח, שמעו את הרעש, תקף התחילו יריות לעבר המקום, אז הרגשתי את חום הכדורים עוברים על ידי. אני השתתחתי, חפרתי את עצמי בתוך האדמה, הייתי בשקט 15 דקות. בינתיים היו ביניהם צעקות ממשוריין למשוריין, שהם, ולא היה שום דבר, שהם נרגעו. אחרי 10 דקות אני התחלתי לסחול בזהירות, בלי לעשות רעשים. כך זחלתי איזה 100 מטר. אחרי 100 מטר ראיתי היות וחושך, שיכול להתרומם קצת ולהתחיל ללכת. החבר'ה, אחרי ששמעו את היריות, כמובן הם לא חיכו שמה גם לי, אז הם החליטו להתרחק. ואני לא נפגשתי איתם אחרי שהתחלתי ללכת,
ככה שנשארתי בודד בשדה. הולך בלי לדעת לאיזה כיוון ללכת. היות ולא היו גם כוכבים ולא ירח. אז התחלתי ללכת לפי שמיעת של נביחת כלבים. אמרתי, אם יש כלבים, אז יש בני אדם, אז יש איזה יישוב. כשהתקרבתי, ראיתי שזה אוהל או אוהלים של ערבים, בדואים. אמרתי, זה לא יתקבל בטח שמה בברכה. פניתי לכיוון אחר והתחלתי ללכת, ובינתיים מתחיל להיות אור יום. הפעולה התבצעה ב-12 בלילה. כל העיכוב הזה לקח זמן, וזה היה כבר 3-4. אז אני שומע צפצוף של רכבת. אז אני אומר, אם יש רכבת, אז היא תוביל אותי לאיזה יישוב דרך פסי הרכבת. התחלתי לכיוון ההוא, וכל הזמן יש שריקות של הרכבת. אני הולך לאותו הכיוון, ואור היום הגיע. אני רואה את עצמי בשדה פתוח, ומרחוק פרדיסים. אז אני מבין שאני צריך להיכנס לפרדיסים כדי לא להיות גלוי לעין בשדה הפתוח. התקדמתי לפרדיסים ונכנסתי בהם, או בו, והולך בתוך הפרדס לכיוון הרכבת. שאני כל הזמן מודרך מהצפצופים של הרכבת. כשאני יוצא מהפרדס, אני רואה שדה 100 מטר פתוח לפניי ותחנת רכבת. הנה, אמרתי, סוף סוף הגענו למקום מיושב. אני מתחיל להתקדם. באותו הזמן, מישהו בא להשתין מאחורי הרכבת, והמישהו הזה, זה היה גפיר. ושהוא כנראה קלט אותי וראה אותי, אז הוא עושה לי סימן לבוא אליו. היות ובשעות האלה, בן אדם, בשדה, פתוח, ואולי הוא היה מסוגל לראות אותי דמות לא כל כך במצב נורמלי, היות ושזחלתי על הבוץ, כולי הייתי מרוח בוץ, עושה לי סימן לבוא אליו. אז אני ראיתי את הסימנים שלו, עשיתי את עצמי לא רואה אותו, עשיתי אחור הפנה ונכנסתי שוב לפרדס. והתחלתי ללכת ולהסתכל אחורה. אני רואה שהוא בא אחריי. אז התחלתי לרוץ ומסתכל אחורה, ואני רואה אותו שהוא גם רץ. התחיל מרדף. אני רץ בין הפרדיסים, בין השורות, כדי להטות אותו. ובסוף אני מגיע לגדר, ומעבר לגדר אני רואה בתים עם גג רעפים. אז אני אומר, זהו זה. זה נראה כמו יישוב עברי.
אני זוחל מתחת לגדר, ניגש לבית, דופק בדלת, אני אומר, פותחים לי, וזה כבר אור יום, בוקר. אני אומר, אני לוחם מטעם המרי העברי, אני אחרי פעולה, אני מבקש מקלט ועזרה. מקבלים אותי יפה וטוב, פושטים מעליי את הבגדים, נותנים לי לאכול ולשתות כוס מים. בינתיים השמועה פשטה כנראה, או שהעבירו, בא מפקד ההגנה של המקום וחקר אותי ושאל אותי, ואני הייתי חמוש עם רימון ואקדח. מסרתי לו אותם והסברתי לו מי אני, מאיפה אני והפעולה, והיות והיה מטעם המרי העברי, אז התקבלתי בסדר. היין כנראה והעייפות של כל הלילה העיפו אותי והציעו לי לישון, היות והגעתי לכפר גיפטון, 2 קילומטר מרחובות, ואמרו לי שיש עוצר. זאת אומרת, לא נותנים לאנשי הכפר ללכת לרחובות ולא להיכנס, אז בינתיים אני יכול לנוח. כמובן שהלכתי לישון ונרדמתי עמוקות. ב-4 אחרי הצהריים מאירים אותי, אומרים, העוצר אורם, זאת אומרת, אין כבר יותר, יכולים להגיע לרחובות. מישהו מלווה אותי עד לתחנת האוטובוס, האוטובוס מלא ואני רואה בסוף מקום ריק, מקום אחד ריק, בין 2 כלניות, כלניות זה אנשי חילה או צנחנים. התיישבתי ביניהם וכל האוטובוס מדבר על הפעולה בקסטינה ופרשנות ואיך זה היה ומי זה היה. ואני מקשיב ושותק ואומר בליבי, אם תרצו אני יכול לספר לכם. אז האוטובוס הגיע לתל אביב, מתל אביב החלפתי אוטובוס לחיפה, מחיפה לקריות, והגעתי הביתה למוצקי. כמובן שיצאתי מכפר גיפטון, אני שכחתי בזמן ההליכה בשדות, הנעליים נתקעו בבוץ, ואני הלכתי יחף. אז הם נתנו לי נעליים, חיפשו את הבגדים שהתייבשו בינתיים, או ייבשו אותם, וכך הגעתי לדירה. דוד אלעזר, שכבר בבוקר למחרת היום, אחרי הפעולה, היה כל כתוב בעיתון, אז הוא תיאר לעצמו שאולי אני השתתפתי בפעולה, היות ו... הרגליים שלי היו נפוחות ומלאי קוצים. אז 3 ימים הוא
טיפל בי, עשה לי אמבטיות חמות והוציא את הקוצים מהרגליים. אחרי 3 ימים חזרתי לעבודה. אז בעבודה היו שני אחים. אחד, שני אחים, שאחד מהם אבא של שחקן כדורגל הבולגרי, אני לא זוכר, כהן, טוב, לא חשוב. אז הם כבר ידעו. אם יעקב לא בעבודה, אז בטח יש פעולה. ואחרי שיש פעולה והוא חוזר, אז בטח הוא היה בפעולה. ואני ביקשתי מהם שפחות ידברו. וככה עברה הפעולה של קסטינה. והייתה הדרכה ופגישות ופעילות של אחרים בשטח, במדינה, לא במדינה, לא הייתה למדינה, אלא בארץ. אחרי שדה התעופה, השתתפתי בפעולה של תחנת הרכבת המזרחית בחיפה. שוב, ב-20 לספטמבר 46 התאספנו שוב בבית של שרה רוזנברג ברחוב שמה בהדר, ושוב איתן, מפקד המבצעים של הארגון, הסביר לנו את הפעולה. יעקב חונן, נהג המסעית, יצא עם הטנדר להמיס את החבית חומר נפץ שהיינו צריכים להחדיר לתחנת הרכבת. הוסבר לנו שהחבית היא כמו רימון אחד גדול עם נצרה. ברגע שמוציאים את הנצרה, אז הפין נדפק על הרצפה ועושה מגע חשמלי, ואז כל החבית מתפוצצת. או שאם זה לא פועל, או מנסים לחבל בזה באיזושהי צורה, יש מנגנון בפנים כימי שאחרי חצי שעה הנצרה שמשחררת את הפין, זה במקרה ומנסים להרים את זה, אז הפין ממשיך את דרכו ועושה קצר חשמלי. במקרה ומנסים להרים או לסלק את החבית. ואם לא, אז המנגנון הכימי יפוצץ את החבית בעוד חצי שעה. אז הטנדר עם החבית הגיע על יד הבית, אנחנו יצאנו, עלינו, מפקד הפעולה היה יואל קמחי, אני וחיים וייסביש, יעקב חונן אמרתי הנהג, אני חושב שאולי עוד מישהו, חמושים באקדחים ורימונים, ו
הגענו מהאדר, ירדנו העירה לתחנת הרכבת. זאת התמונה של תחנת הרכבת לפני הפיצוץ, עם מגדל ושעון על המגדל. זו תמונה אני רואה משנת 20, ולכן התמונה של אז, אמרתי את התאריך שהייתה פעולה, היא לא זהה לתמונה הזו. למה? מתברר שסללו את הכביש די גבוה, והשאירו מרחק של רוחב של 2 מטר, יותר רוחב של מסעית, בין הכביש לתחנה. הכביש היה גבוה, וכדי לרדת לתחנה היה צריך לרדת איזה מטר. כך היה המצב. ושהגענו לתחנה, ראינו רכב של הלגיון הערבי עומד בפתח התחנה. אז יואל קמחי נתן הוראה לעשות סיבוב, לעלות לאדר. עלינו עוד פעם לאדר, וזה לקח איזה 15 דקות, וחזרנו. בפעם השנייה שחזרנו, המקום היה פנוי. אז נכנסנו מול הפתח, הורדנו, כולנו ירדנו מהרכב חוץ מהנהג שנשאר עם אותו דלוק, הורדנו את החבית, וגלגלנו אותה לבפנים התחנה, על יד תא טלפון שהיה במרכז העולם. תלינו על החבית שלט בשלוש שפות, זהירות פצצה, ואני משכתי את ה... טבעת של הנצרה. ימדנו את החבית ומשכנו את הטבעת של הנצרה. וזה לקח שניות וצעקנו לכל האנשים להתרחק, ברות, ברות, זאת אומרת פצצה. עלינו על הטנדר והתחלנו את דרך הנסיגה. עלינו לאדר, משם מישהו שזה היה תפקידו, לא יודע מי, לא זוכר, טלפן למנהל התחנה לפנות, וטלפן לעוד מישהו, לעוד איזה כתובת, לפנות את התחנה ואת כל האזור, שתוך רבע שעה זה התפוצץ. אז מתברר שהם שמעו והתייחסו להודעה, ופינו הכל. היה פיצוץ אדיר ולא היו קורבנות. ואני עם חיים וייסביש עלינו על אוטובוס לקריות וחזרנו הביתה. חד וחלק. כן. עושים פעולה וחוזרים באוטובוס. כן.
כמובן מסרנו את הנשק למישהו שהיה צריך להעביר את זה בחזרה למחצן, וכך הניקים חזרנו הביתה. שוב, הדרכה ועבודה עם הכיתות והקבוצות ומפגשים, ואנחנו בעצמנו משתתפים בכיתה, כן, ומקבלים המשך הדרכות והרצאות. אחרי הפעולה של תחנת הרכבת, שהייתה ב-20 לספטמבר 46, הייתה פעולה של יורקי הלהבות, שאני שוב עם חיים וייסויש השתתפנו. זאת הייתה פעולה ב-12 לינואר 47. שבוע לפני זה אמרו לנו לנסוע לפתח תקווה, כתובת מסוימת, פה לשם. לקחו אותנו לפרדס, שם היו עוד אנשי אצל, אנשים, וגידי הציג לפנינו את יורקי הלהבות, שהוא בעצמו בנה לפי ספרות שהוא קרא ותכנון, היה לו בית מלאכה. והסביר והתאמנו איך כל לוויור פועל, ושבבוא הזמן נצטרך להשתמש איתו בפעולות מסוימות. חודש לפני זה, האנגלים הרגו בחיפה בחור, אשר טרטנר, בחור שהדביק כרוזים, והם סיירו תמיד ברחובות. וכנראה השמירה על מדביקי הכרוזים נכשלה ולא נתנה אזהרה. והמשוריינים תפסו את אשר מדביק כרוזים, ובלי אזהרה ובמקום לעצור אותו, אז ישר ירו בו. והמשוריינים האלה חנו מאחורי משטרת זבולון, פה בקריית חיים, היה מחנה צבאי של המשטרה, מחנה של המשטרה, והיו המשוריינים שם, חונים. שם היה המחנה שלהם. אז המפקדה תכננה פעולה עם לוויור להתקיף את המחנה ולשרוף את המשוריינים. אלא שביום הפעולה, שוב, פעולה, אמרתי, הייתה ב-12 לינואר 47, ביום הפעולה מתברר שבמקום לוויורים שנוסעים על הגב, כן, לוויור אישי, אז הלוויור שלנו הוא מורכב על טנדר. ואז היינו צריכים בזמן קצר לקבל הדרכה, שהלוויור
המשתתפים עם הטנדר היו משה לוי, הנהג של הטנדר, אני וחיים וייסיש, הוא מחזיק את קנה הלוויור, ואני מכוון את הלחץ של האוויר הדחוס בכדי להדחיס את השמנים הבוערים, הדלקים והשמנים הבוערים. כמובן ששתי יחידות לפני זה התמקמו ממול, היו בתים של קריית חיים מול המחנה. הם התחילו לראות על שתי העמדות של המחנה, שזה היה בכניסה והיציאה של המחנה, ובישמע היריות, הטנדר שהיה מוסתר באחד הסמטאות של המקום, התחיל את מהלכו, הגענו למחנה, ו התחילה פעולה. אני התחלתי עם ויסות הלחץ, האוויר והשמנים, וחיים וייסיש לחץ על ההדק, הציט את השמנים, הדליקים, והתחיל מטיס את האש על המכוניות. באחד הסיבובים או סטייה של הטנדר, הטנדר היה מכוסה בריזנט, שפתחנו אותו לצורך הוצאת הקנה לפעולה. אז בזמן הסטייה חיים איבד שיווי משקל כנראה, היות ובשתי ידיים הוא יחזיק את זה, לא יחזיק את עצמו. אז הקנה הלוויור יחד עם הלהבה נכנסה לתוך הטנדר ותפסה את הבריזנט שהתחיל בוער. הוא ראה את זה וזרק, לא הייתה לו ברירה, זרק את זה על הטנדר. אני בשנייה הבנתי שפה יש להבה בתוך הטנדר. זרקתי את עצמי, לא הספקתי, במקרים כאלה סוגרים את זרימת השמנים או זה, אבל איפה היגיון? דבר ראשון, אתה חושב להציל את עצמך. לא קפצתי עוד ולא יכולתי לקפוץ. זאת אומרת, לא ראיתי שום דבר, זרקתי את עצמי, לפחות ידעתי לאיזה כיוון הפתח, זרקתי את עצמי, נפלתי מהטנדר. שמה נפגשתי עם חיים, ובמקרה של תקלה, גם אמרו לנו כתובת, וידענו את הכתובת, שזה היה אצל דוקטור דורון, דוארמן, במוצקין, שייתן לנו עזרה ראשונה. אז אני מריח למשהו שרוף, וחיים מסתכל עליי ואומר, בוא, ניגש לרופא. אני לא ראיתי את עצמי, אבל הוא ראה אותי. הייתי כולי שרוף בפנים ובידיים, היות והגנתי את עצמי, זאת אומרת, הייתי עם סוודר וכל המקומות הגלויים, הייתי עם כובע טמבל בזמן הפעולה, וכל המקומות הגלויים אז נאפו, נשרפו, איך להגיד, ככה. היה מין ששמים
טוב, לא, לא יכול לתאר, להשוות עם מה. אחר כך ראיתי את עצמי שכולי הייתי בועה אחת לבנה, כל... גם היות ואת הידיים יכולתי לראות, אבל זה אחרי שלושה ימים, היות ואת העיניים לא יכולתי לפתוח, היות והכל היה שרוף והיה דלוק ונפוח. היינו, הוא הוביל אותי לדוקטור דוירמן, והוא נתן לי תחבושות עם משחת וזילין, משהו שלא, לא יודע, הוא ידע, הוא יודע מה התרופה לזה, ונתן לי עוד חומר לשים את זה גם על הפנים בבית, הוא אמר. לא יכולים ככה עם הפנים כאלה, עם תחבושות, ללכת עד הבית. ומדוירמן עד קריית חיים, ההורים, כבר אני הייתי גר עם ההורים באותו זמן, עד קריית חיים מערבית הלכנו, וכשההורים ראו אותי, כמובן נבהלו, אמרתי להם שהייתי אצל חבר, סיפורי סבתא, כמו שאומרים, איך אתה מחיפה מגיע במצב כזה, ואף אחד לא נותן לך עזרה, או אתה לא מבקש עזרה. שפרימוס התפוצץ אצל חבר, וזה קרה לי בחיפה. אבל הם ימינו ולא ימינו. נשקפתי במיטה והסברתי לאמא מה הטיפול על הפנים, להניח את התחבושת עם ה... חומר הריפוי על הפנים. אחרי יומיים האצל הביא פרופסור לאור בתירות של לבוא לביקור אצל מישהו, אז חטף אותו ולקחו אותו עד אליי. הוא בדק אותי, הסתכל, ראה, והחליט שהטיפול שאני מקבל הוא נכון וטוב, אלא מה? צריך הרבה זמן. ייקח הרבה זמן עד הריפוי. ולקח חודשיים הייתי במיטה, כן, והייתי בודק את עצמי, ועם הזמן יכולתי לראות גם את הפנים, מצב לא נעים, מקשה. על ידינו הייתה משפחה, גם כן, היות והיינו בבלוק, כמו רכבת כזה. על ידינו גרה משפחת דבורצקי, שיחד איתם היה אחיין שמשפחתו נספתה בשואה, ואחיין שגר איתם. האחיין היה בהגנה. אז הוא דיווח להגנה שבאותו ערב של התפוצצויות ולהבות ושריפות במחנה של המשטרה, של המשוריינים, אני חזרתי שרוף בבית, שוכף. אשר, לא אשר, אריה אשל. אריה אשל. אשל, כן. מכיר אותו. מכיר אותו. אז ישבתי איתו בלטרון. רגע, עצרו אותך?
איך עצרו אותך? תכף, אני מגיע. רגע, תכף נגמר פה הכרטיס. דקה, עוד דקה. אז לא, אז תעצור. עצור? כן. אנחנו נצטרך לעשות עוד פגישה, לא נוכל היום... איפה אנחנו?